אכילת קיפודי מנגו באמצע החורף יכולה להישמע כמו חלום רחוק. התחקירנים שלנו גילו על תעשייה שמגלגלת בזדון מאות שקלים. שלחנו את כתבינו לשטח מצוידים במצלמה נסתרת כדי לתפוס את הנוכלות בזמן אמת. בוא נראה לו. אחי, מה? לא! את התחת שלנו אנחנו שמים פה. אנחנו נראה לך שנייה, אז תראה לו את הכלום. הסחורה שאנחנו מוכרים, תראה את זה, קיפודים, שמנמנים וטובים. אז אתה צריך להחליט כמה אתה רוצה. אני ממליץ, יש לנו מבצע היום, אחד יעלה לך 700, בסדר? אבל ב5, ב1000. זה באמת רק היום, וזה גם בא עם אחריות. אני ממליץ לך לקנות את זה. קחת 5, אני אומר לך, מאחד. תוך חודש אתה גם יהיה לך עסק משלך. אתה רוצה לשתות שוקו? לא, מה שוקו איתי? מה עכשיו? הוא רוצה, תביא לו שוקו. עם השוקו שלו, אבל טעים, הוא עושה טעים. איתי, למה על השולחן? תשים תחתית, תשים תחתית. אני אומר לך, תראה, זה לא פשוט לייצר סביבה רומנטית לקיפודים, אחד מהסוג הזה. קונה או שאתה לא קונה? איתי, אבל תשים תחתית, בחייאת איתי. אתה בא פה בעובר את השכל או שאתה בא לקנות? זה העניין. שאתה בא לקנות? אתה בא לבלבל לנו את הביצים. איתי, אבל בחייאת... מה הבעיה שלך? מה הבעיה שלך? הנה ככה, אחי, מה הבעיה? תחתית, אוקיי, אתה שמח? תחתית, יאללה, שמח? איתי, הרסת לי את הספר! אחי, זה הספר של נרניה, מה אתה בוחר? הלו, צומת ספרים? כמה עולה הספר נרניה? כן, אני רוצה להזמין דחוף נרניה אם צריך. כן, ישר לבית, דחוף היום שיהיה. מעולה. טוב, ככה זה אני תחתית. אוהב לעצבן. כמו שאתה אוהב, ככה עם תחתית. אתה יודע שאני במתח בספר. רגע, איתי, או שאתה תקנה או שאתה לא תקנה את זה. זה או שאתה קונה את זה, או שאתה לא קונה את זה. זהו. מה הבעיה שלך? מה, אתה בא לחרפן אותי? מה הבעיה שלך, אחי? מה הבעיה שלך? איתי, אני אגיד לאבא שאתה לא יכול לנהל את העסק. אני אוהב להיות עם כוס על הקצה, אחי. לא, אתה אוהב לשגע אותי, זה מה שאתה אוהב. הדברים הקטנים, זה מה ש... אתה אוהב להיות נאצי. אתה אוהב להיות נאצי, אחי, אתה נאצי. נאצי, עוד פעם, ישר מכניס את הנאצי, אתה מבין? המחדל לא נגמר שם, הוא ממשיך עד להשתלת איברים. הם שתלו בבת שלי לב של ארטישוק. זה נראה לכם בדיחה? תיזהרו מפניהם.